פרשת בשלח. אם הגאולה בעצמותה בפרשת בו, כן, אבל סוף סוף בפרשת בשלח ובני ישראל יוצאים ביד רמה, פרשת בשלח הישועה, כן, אחרי שפרו רודף, כל סוס רכב פרו ורכבו ופרשיו, בעצם הישועה, הישועה השלמה על שפת הים, זה בפרשה. כן, בתוך כך יש דברים שאומרים דרשני, דיברנו על זה בעבר, לא ניגע בהכל, ניגע רק בנקודות מסוימות שאני חושב שלא דיברנו עליהם בעבר. כן, כשפרעה רודף אחרי ישראל, אז כתוב ויצעקו בני ישראל אל השם. כן, אז טוב, חז"ל אומרים שזה לא כולם, כן, חז"ל אומרים שיש ארבע כיתות, כן, המהר"ל עוסק בזה, אבל טוב, יש בחינה מסוימת לפחות שישראל צועקים, גם משה רבנו צועק. איך רואים שמשה רבנו צועק? הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה תצעק אליי? אז הייתי אומר ככה, לכאורה, קצת, לכאורה בתוך הבליל של הצעקות, צריך קצת לעשות סדר בדברים. אז זהו, כן, אז יש במפרשים, אבן עזרא ורמב"ן, עוד לא אמרנו, בואו. אני עכשיו מסביר, אתם מקדימים שאלה לתשובה, בואו. כאילו, שאלה לשאלה. באמת, אבן עזרא ורמב"ן אומרים, בסדר, עם ישראל צועק, זה יכול להיות מובן. הקדוש ברוך הוא אמר את מה שהוא אמר למשה רבינו, לא בכך שמשה רבינו אמר את מה שהוא שמע לעם ישראל, מסיבות כאלה ואחרות, אבל בסדר, עם ישראל לא שמע, עם ישראל צועק, זה מובן, זה שמשה רבינו צועק, זה לא מובן. בזה נוגעים, כן, בשאלה הזו, זו השאלה שנוגעים בה המפרשים. השפת אמת נוגע בשתי השאלות, נוגע גם בשאלה של צעקת העם וגם במשה רבינו. אומר השפת אמת, כן, שעניינה של הגאולה זה בעצם להחדיר את הגאולה בעצמות ישראל, כן, שישאר גאולה זו בעצמות ישראל. כן, וכן רצון השם יתברך תמיד מכל איש ישראל. צריך לקבוע בליבו, כן, על אחר כך, שידע להתנהג גם בעת ההסתר. היינו שוב, כל מה שנחקק בליבו של אדם, בניסים, בשעות רצון, כן, הכל כדי לחקוק את זה בליבו לתמיד, גם בירידות, גם בעת הסתר. כן, ולכך ציווה שיחזרו ויעלו מעצמותם, הכוונה מעצמם, כן, ולכך ויצעקו. כן, ולכאורה, פה השפת אמת שואל גם על ישראל, מאחר שראו נפלאותיו, שאין להם שיעור למה יראו, למה צעקו, למה יראו. אז מסביר השפת אמת, ששוב, הנקודה, כן, גם כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה, הכל זה להחדיר בעם ישראל את הכוחות, כוחות האמונה, כוחות שהם בתוך עם ישראל, שצריכים לצאת אל הפועל, לכשצריך, להוציא אותם מהכוח אל הפועל. כן, ויצעקו, מסביר פה השפת אמת, שעדרה, פה הדברים תלויים, הישועה תלויה בצעקה של בני ישראל, זה הצד שלהם, זה הצד שלהם בישועה, כך הם מעצמם, שוב, כך זה טבוע בעצמם, וכך הם מעצמם מחוללים ומביאים. כן, וזה מתחבר גם, שוב, לאותה פסקה שהשפת אמת בהמשך, דן במשה רבינו.
כן, ושוב מזכיר את שאלת אבן עזרא ורמב"ן. וגם פה אומר השפת אמת, והדברים הם קרובים ומשלימים זה, זה נראה כי מדרך הצדיק ליצור כף על מה שנבטח. אז גם אם הקדוש ברוך הוא הבטיח, עדיין דרך הצדיק לצעוק. כן, שמאמר השם יתברך הרי שלמות פעולותיו של האדם, אומר השפת אמת, כל מה שקדוש ברוך הוא אומר ומבטיח, אבל ודאי שקדוש ברוך הוא תולה את זה גם במעשי האדם, זאת אומרת, זה לא אישי הבטחה ארטילאית, אז הקדוש ברוך הוא יעשה, למרות שפה כן כתוב ואתם תחרישון, אבל ככלל, והכל פנים זה אצל משה רבינו, היינו אצל הצדיק, אז ההבטחה היא בשיתוף עם מה שהצדיק עושה, שהוא צריך לעשות מה שמוטל עליו לעשות. מה? כן, אין הכי נמי, נכון, לפי כל זה, מה זה מה תצעק אליי? טוב, אז זה באמת בזמנו דיברנו על מה תצעק אליי. יש בזה כיוונים שונים ומשונים. אני אומר, השאלה היא שאלה גדולה, מה תצעק אליי, אני אומר... תראו, באונקלוס הוא מתרגם מקבלי צלותך. אני אומר, לכאורה זה לא הפשט, לכאורה אונקלוס מוציא את הדברים מהפשט, אבל, זאת אומרת, כך אונקלוס רואה את הדברים. אני אומר, אוקיי, לפרש את השפת אמת עלי בדי אונקלוס, טוב, שאר ההבנות, אז אני מסכים. בעצם הרב אומר שכאילו כל הניסים שהיו זה רק כדי להראות לישראל שבעצם תצפו לישועה, כלומר כשיהיה לכם צרה תבכו ולא תגידו טוב הצרה מגיעה אליי, אכלתי אותה, אלא באמת תאמינו לזה שבאמת שלכם יכול לעזור לכם על ידי זה ותבואו לצעקה, באמת ויצפו אל השם, זה באמת המצב האידיאלי, ויצפו לצער להם וצקותם יושיעם. כן, עכשיו נכון, עכשיו תראו, ביציאת מצרים זה צעקה. היום, די, הצעקה הייתה, הצעקה יפה לעולם. אבל כמובן שיש עוד בחינות, כן? זה לא שאך ורק צועקים. צעקה זה בחינה של תפילה. איך למה הייתה ביטוי? פרחה, נכון. טוב, בסדר, שאלה איזה טון ואיזה אוקטבה, אבל במהות שלה ודאי שכך זה ויצעקו אל השם, ויצעקו בני ישראל אל השם. יש צעקה, כן, האור החיים הקדוש פרש בפרשת שמות, ויזעקו ותל שבתם אלוהים מן העבודה. זה לא כל כך פשוט, זאת אומרת, לא כל כך ברור שם שהם צועקים אל השם. ותל שבתם אל האלוהים מן העבודה, הקדוש ברוך הוא שומע, למרות שלא בהכרח שצעקו אל השם. אני אומר, פה כתוב, ויצעקו בני ישראל אל השם. כן, פה זה כן כתוב, פה זה כן כתוב. שוב, אני אומר, אבל בהקשר הזה, על כל פנים, שוב, אני אומר, הביטוי של השפת אמת, הגאולה בעצמות ישראל. כן, הגאולה נחקקת בעצמות ישראל, כן, זה... תראו, שלוש שעבר דיברנו על הדילוגיות שחקוקה בעצמות ישראל, בסדר, דיברנו על הקימה קימה ודילוגים. פה... השפת אמת מדבר על הגאולה שחקוקה בעצמות ישראל. כן, זה הביטוי שלו, בעצמות... זה כאילו שחקוק בשביל הזמן של הגלות. כן, לא שזה חקוק, שאדרבה, דווקא בזמן של צרה, אני אומר, אז שם אדרבה, אותו טבע גאולי, ודאי, צריך לעשות את שלו. טוב, מיד בהמשך השירה, שירת הים, כן, קריאת ים סוף, שירת הים. כן, השפת אמת מביא את המדרש. כן, המדרש אומר, אז ישיר משה עד ההוא דכתיב, נכון כסאך מאז. כן, דורש המדרש,
נכון כי שכה מאז, מה זה המאז? אז אנחנו תמיד רגילים לומר מאז, מאז ומעולם. אבל המדרש פה שם סלש חד בין מאז לבין מעולם. זה, מאז ומעולם זה לא דבר אחד, מאז ומעולם זה צבאי דיני, מעולם זה מעולם. אבל מאז זה מאז ישיר משה. ממתי נכון כי שכה? מאז ישיר משה. כן, אמר, ואיך זה מעולם אתה? איך זה... נכון כי שכה מאז מעולם אתה, אז איך הדברים מתחברים? אז המדרש אומר באופן כזה, כן, אמר רבי רב שם רבא באו, כן, אף על פי שמעולם אתה, אז באמת אתה מעולם. כן, אבל כיסאך, נכון כיסאך, זה מאז, כן, לא נתיישב כיסאך, ולא נודעת בעולמך, תשמרו בניך שירה. כן, לכך נאמר, נכון כיסאך מאז. טוב, אז המדרש מחלק את הפסוק לשניים, רואה בין שני חלקי הפסוק כבדרך של אף על פי. כן, לא... זאת אומרת, יש איזה ניגודיוק בין שני חלקי הפסוק. היינו, אתה... מעולם, אבל הכיסא, יש הבדל, אתה וכיסאך. אתה וכיסאך זה, המדרש רואה את זה כצבאי דינים. כן, אז אתה מעולם, אבל כיסאך מאז. ממתי? מאז, משירת היה, מאז ישיר. אומרת, היינו, לא נודעת בעולם, עד שאמרו בניך שירה. אני אומר, וזה... זה אומר דרשני, כי בעצם מאז, ממתי... נודע הקדוש ברוך הוא בעולם. מהשירה ומעצם הניסים. מה עושה את הפרסום מניסה? הניסים בעצמותם או השירה של ישראל? מה מחולל את הידיעה של העולם? בפשטות. המדרש אומר מאז ישיר. כן, שוב, לשון, מה? מלך גם אם הוא חזק, אם אין לו עם, אין לו עם. אבל אתה מלכות בסוף, זה שכיבוש... אני מכיר את זה, היחידים ששמעו את השירה, זה עם ישראל בעצמם, לא היה את זה עוד לכל העולם. עם ישראל הוא הכיסא. כשהם שרים, הם מקבלים, אם לא היו שרים, זה הכיסא. כן, למרות שהביטוי... טוב, אז אתה אומר... בסדר, אצל עם ישראל שמקבלים את המלכות. אבל באמת הלשון היא, לא נודעת בעולמך עד שאמרו בניך שירה. בעולמך... משמע גם כן הפרסום הניסה לכלל העולם. מה? כן, למרות שבסופו של דבר כן אומרים, אצבע אלוהים ויד השם ו... השם הצדיק ואני ועמי הרשעים, ובסופו של דבר... משה אומר להם, אני שניח של עם ישראל, אבל האומה המצרית, אני כמה הם מחוברים לזה שמשה פה בשליחות של משהו. זה רק פרעה ועבדה ולא כל המצרים, ולא כלל העולם. לא, גם מי שמע ישירת הים, המצרית באמת. שירת הים נשמעה בעולם או לא נשמעה בעולם? שירת ים סופרים על העולם, ככה אומרים. שירת ים סופרים על העולם, שירת הים גם. טוב, בסדר, אורי, משתדל לחדד את הדברים. מה? אה, אבל השם לא נודע בעולם, אתה מבין? לא נדעת בעולם עד שאמרו בניך שירה. זה לא אני אמר, זה המדרש אמר. לא, לא בשם, ציטטתי, לא... למה זה לא מזמן אברהם אבינו? אברהם אבינו הודיע מה? נכון, הוא יחיד וזה עם. כן, הודיע, וכמו שהרב אומר, שלא נשאר מאנשי בית אברהם. כן, היו אנשי בית אברהם לאלפים ולרבבות, מה נשאר? כן, בסופו של דבר עם ישראל. אז עכשיו זה נכון מאוד, זה נכון מאוד שאתם אומרים שזה בהחלט ההבדל בין יחיד
לבין עם. טוב. כן, אז זה נכון, זה הגמרא בחלק. טוב, מה עומק המשמעות של השירה שם? אז נמשיך טיפה בשפת אמת וחזור להמשך המדרש, וכמו שאתה אומר בצדק, גם הגמרא בחלק, חזקיהו, עומק המשמעות של שירה. טוב, השפת האמת אומר, כן, אז הוא מעתיק את המדרש, כן, כי בעת הבריאה נסתר השגחתו התברך בעולם. אז הייתה בריאה, הקדוש ברוך הוא ברא מהבריאה. כן, אף על פי כן אומר השפת האמת, טוב, אבל עדיין נסתר השגחתו בעולם. ובעת גאולת מצרים נתגלה. כן, וזהו שכתוב, נתיישב כסאך, שנתיישב ידיעת השגחתו התברך בנבראים. כן, וזה עניין פרק שירה שיש לכל נברא, שיר ושבר לשם התברך. כן, ואז ישיר ישראל את השירה הזאת, פירו שירה ידועה שעולה מכל הנבראים, ובני ישראל עשו שכל הנבראים ישירו. אז באמת, איך זה נודע בעולם, איך זה מתפרסם בעולם? שוב, שמעו את השירה, לא שמעו את השירה. השפת אמת אומר שאז ישיר, שוב, למה אז ישיר? אז זה לא רק השירה של ישראל, אומר השפת אמת, שוב, יש פרקי שירה, כן, של כל הבריאה כולה. כן, עלו את השם מן השמיים, מן הארץ, כן, כל הבריאה כולה, כל הבריאה אומרת שירה. אומר השפת אמת, כן, שירה ידועה שעולה מכל הנבראים, ובני ישראל עשו שכל הנבראים ישירו, זה אז ישיר. כן, בני ישראל הם המחוללים את השירה הזאת. כן, המדרש ממשיך. כן, עד עוד הכתיב, כן, וימינו בדברו ישירו תהילתו. כן, אמר רב הבא, אף על פי שכתוב כבר שהאמינו עד שהיו במצרים, שלמר וימין העם. טוב, אז פה הנקודה של האמונה, כן, פה כתוב ויאמינו. אבל המדרש אומר, בסדר, מה התחדש? כבר ראינו, ויאמין העם, ויאמינו, ויאמין העם. מה התחדש בין שם לכאן? אומר המדרש, חזרו ולא האמינו, שנאמר, אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך. אומר המדרש, נכון, כתוב והאמינו, אבל אף על פי כן חזרו ולא האמינו. צריך להבין את החזרו ולא האמינו הזה, מה הפירוש חזרו ולא האמינו. אומר המדרש, שנאמר, אבל שוב, מביא פסוק, כן, מאותו פרק בתהילים. כן, אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך. מה עומק המשמעות של... לא השכילו נפלאותיך. מה זאת אומרת לא השכילו נפלאותיך? הנה, יש נפלאות, אבל יש גם להשכיל את הנפלאות. זה לא מספיק לראות נפלאות, זה לא מספיק שיש נפלאות בעולם. אני אומר, שוב, יש ויש. כן, איך הזוהר הקדוש אומר, וישמע יתרו. כן, מה שמע שמע אהובה. כן, קריאת ים סוף, גם שמע... קריאת ים סוף, קריאת מצרים, קריאת ים סוף. אז הזוהר הקדוש אומר, נו, הוא היחיד ששמע, כל העולם שמע. והנה חינם, מפה המדרש מפורש אומר שכל העולם שמע, רק הוא אומר, יש מיה ויש מיה. כן, המדרש אומר, וישמע יתרו, יתרו שמע ונתקרב. ואומות העולם, כן, בשירה, כן, שמעו עמים ירגזון. כן, אז יש שומע ורוגז, יש שומע ומתקרב, יש שמיעה ויש שמיעה. נכון, נכון. וזה מאוד מאוד תלוי, שוב, בביטוי הזה שבפסוק, לא השכילו נפלאותיך. היינו, זה טרוניה כלפי ישראל, היינו, שוב, צריך גם... שאלה איך מתבוננים בניסים, כן, זה מה שרב צבי יהודה היה רגיל לומר, מי חכם וישמור אלה והתבוננו חסדי השם, היינו, יש חסדים, צריך התבוננות, והתבוננו. כן, מי חכם, כן, אז פה זה לשון השכלה, לשון התבוננות, מי חכם, חוכמה, התבוננו חסדי השם. וזה בהחלט בהחלט מתקשר גם לגמרא שהזכרתם בצדק, כי ממש ממש הגמרא תולה את הגאולה בשירה. כן, ככה מפרש לידי בגמרא, כן, הגמרא בחלק.
כלומר, אמרה, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו ומשיח וסנחריב גוג ומגוג. אמרה מידת אני לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ומה דוד מחזרי שאמר, כמה שירות איש בחול לפניך, לא עשיתו המשיח. חזקיהו שעשית לו כל הניסים הללו, אומר רשי, שניצל מסנחריב ונתרפא מחוליו, אז טוב, אגב רשי אומר פה שני ניסים, שני נס פרטי, אבל כמובן נס כללי, כמובן ההצלה מצבא סנחריב, כן, ההצלה הניסית, הפלאית, כן, ולא אמר שירה, כן, תעשהו משיח. אז הגמרא רואה בחסרון השירה של של חזקיהו כמה שמעכב, בעצם היה אמור להיות משיח. אם היה שר, היה משיח, היינו ניצלים כל המרין בישין, לא היינו צריכים כמו שצריך היום. ומה מבדיל בינינו לבין הישועה, שהייתה יכולה להיות כבר בזמן חזקיהו, השירה, שאלה אם אומרים שירה או לא אומרים שירה. ושוב, מה הנקודה? הנקודה זה גילוי מלכותו, הנקודה זה איך אנחנו מתבוננים על המציאות, הנקודה איך אנחנו מבינים את המציאות, הנקודה היא איך אנחנו מעמיקים לראות את הניסים, ניסים גלויים, ניסים נסתרים. איך אנחנו מגלים לעצמנו, מעמיקים ומגלים את זה לכל העולם. זו תעודתם של ישראל. טוב, לכך, כן, לכך נסתתם, כן, אז הגמרא דורשת את זה על מם פתוחה, מם סתומה, ולמרבה המשרה, לכך נסתתם. מיד פותחה הארץ ואמרה לפניו, ובנו שלם, אני אומרת לפניך, שירה תחת צדיק זה, ועשהו משיח. פתחה ואמרה שירה לפניו, שנאמר, מכנף הארץ, זמירות שמענו צבי לצדיק. טוב, זה באמת פסוק שומר דרשני, כן, הפסוק שהגמרא מביאה פה בישעיהו, כן, אז הגמרא אומרת שזה שירה תחת שירה, כן, תחת אותה שירה שחזקיהו היה צריך לשיר והוא לא שר. אז מכנף הארץ זמירות שמענו. אגב, זמירות, יש מפרשים לשון זמיר הריצים, אבל רוב המפרשים, הגמרא ודאי כך דורשת, זמירות מלשון זמר, שירה, כן, מלשון שירה, כן, ומה זה מכנף הארץ, מה זה מכנף הארץ, מה זאת אומרת כנף הארץ? אז תלוי, תלוי במפרשים. הפשט הפשוט, כך רוב המפרשים מפרשים לשון קצה, כן, במצודות, קצה, האבן עזרא מפרש מקום רחוק, המלבי מפרש נידחים. אגב, גם רבי יוסף קרא פרש אותו דבר, זה עומק הפירוש, לא עומק, זה הפשט, זה הפשט שמכנף הארץ. רק אומר הרב יוסף קרא, איך זה מכנף הארץ, איך זה באמת עולה מכנף הארץ? אומר הרב יוסף קרא, כשהגלויות, שבאמת הנידחים, אותם נידחים שהמלבי מדבר עליהם, כשיש קיבוץ גלויות, כשהגלויות מתקבצות, אז זמירות שמענו, ואז צבי לצדיק. כן, צבי לצדיק, רש"י מפרש, תקומה, כן, תקומה לצדיק. לא, לא, אז, טוב, טוב, מעניין, מעניין, כינופיה, טוב. לא, אבל אני חושב, כפשוטו, רבי יוסף קרא מסכים עם כל מה שפרשו, שזה מקצות הארץ. הוא רק אומר, מה זה מקצות הארץ? הוא אומר, כשהגלויות מתקבצות, מקצות הארץ, אז עולה שירה, זה שירת הגאולה, זה שירת הגאולה, כן, תראו. הגאולה מחוללת ומסובבת שירה, והשירה מסובבת ומחוללת גאולה. היינו, השירה, שירת הים, זה מכוח הישועה, ויושע, אז ישיר. הגמרא תולה את הישועה ואת הגאולה, את בחירת חזקיהו למשיח, בשירה, כן, השירה מחוללת את הבחירה של חזקיהו למשיח. טוב, התרגום מתרגם מבית מקדישה, כן, השירות והזמירות שבבית המקדש.
כנף הארץ. טוב, זה מעניין לראות בית מקדש רק כנף הארץ, כי לכאורה זה ההפך ממה שהמפרשים מפרשים. אולי הוא מחבר, אולי הוא מחבר את, את המפרשים, רבי יוסף קרא, ואז מקדש, אז זה טוב. על כל פנים, שוב, מה עומק התביעה על, על חזקיהו? ומה, כאילו במקום חזקיהו, כן, כסוג של תשובה, כפרה, כן, זמירות מכנף הארץ. אז שוב, כמו כל מה שהזכרנו מהמדרש, הזכרנו בשפת אמת, עניין הגאולה, ועניין הגאולה שטבועה בעם ישראל, אם תרצו, המשיחיות, כן, ראש של משיח שבמדרש, שברב, הרב הנוזיר שמדבר על הרעיון המשיחי בישראל, כן, גאוליות. והשירה של ישראל שעושה שירה בעולם, קרי, כן, מה שראינו במדרש, שלא נתיישב כיסחה ולא נודעת בעולמך, שאמרו בניך שירה. וזה בעצם מה שנתבע מחזקיהו, כן, זה בעצם מה שצריך לעשות. כן, היינו, הגמרא אומרת, דוד המלך שר, לא הפסיק לשיר. והוא לא זכר על אותם ניסים של חזקיהו, כך אומרת הגמרא. כן, אצל חזקיהו הייתה חסרה ההכרה, ההתבוננות, והתבוננו, לכאורה מה שהכתוב אומר על ישראל, לא השכילו נפלאותיך. כן, ותמורת חזקיהו מכנף הארץ, קרי שוב, אני אומר, עומק המשמעות, כמו שמפרשת הגמרא, זה גם אם זה לא בא מפי חזקיהו, אז לפעמים אפילו מהרחוקים יותר. כן, חזקיהו נתבע לזה. אבל משחזקיהו לא עשה את זה, אז דווקא מהרחוקים, מהנידחים, מכנף הארץ, כן, מהדברים היותר ארציים ורחוקים ונידחים, כן, משם עולה השירה, כן, משם עולה הכרה. טוב, וזה ודאי דורש... תראו, דיברנו על הצעקה, דיברנו על השירה. הצעקה מחוללת ישועה, כן. כן, ראינו בשפת אמת שהצדיק, גם אם הוא מובטח, עדיין צדיק צועק. כן, מדרך הצדיק לצעוק, אף על פי שהובטח. כן, ולזאת מה שיהיה נושא על ידי תפילה הוא צעקה. אז על ישועה נובעת מצעקה, והישועה מחוללת שירה, וחייבים שירה אחרי הישועה, והשירה עצמה מחוללת ישועה, והשירה עצמה... כן, מביא המשיח, מחוללת את הגאולה. טוב, בעזרת השם.